כל העצים לבשו ירוק. החלטתי לעשות משהו בכל מחיר, אפילו אם זה רק ל-24 שעות. והרעיון שעלה לי זה לקחת אותם לצפון. רגע, זה המיטה בשבילי? בשביל כולם. על הדרך כבר אמרתי אולי נעשה איזה טוויסט בעלילה, והבאתי קרוון, נעשה קמפינג. הרכבת נוסעת. וואו, בוא'נה, תקשיב, אתה לא מבין איזה ארוך זה. עשה בזהירות, זה היה שהמיטה הזוגית שלי לא תתנדנד. אני מת לראות את התגובה של אבא, אמא, ומאור ואלמוג כשאנחנו באים עם הקרוון ככה. וואי, צריך רק צופר, תינה, נה, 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 נה. הנה, מוחמד עלי. מה זה? וואי, וואי, וואי. מה זה הקרוון הזה? פה אנחנו ישנים? אסי, אני הורקת אותך, מה זה? אני למטה. יו, יעקב, איזה מדהים. מה זה? יאללה, בואו, מה? מדהים. בואו, מיטה זוגית. חבר'ה, איזה שנץ יש פה. לצאת לחיק הטבע בקרוון? אז זה יכול באמת להרים אותנו. אז אני בחור, אני לזה מאחורה? סע. וואי, וואי, וואי. סע, סע, סע. Get M's and then stack 'em. Don't let nothing distract us. Excuse me, Mr. DJ. Pretty girls get loud. אתם רוצים לדעת לאן נוסעים באמת? יאללה, תספר לנו. נוסעים לצפון. נו, באמת. יש שם שטח. אבל באתי מהצפון, נו, מה, אתה מסתלבט? נו, כן. לא, אל תגיד לי, נו, כן. למה לא אספת אותי מחיפה? כן, זה כל המשפחה ביחד, אלמוג. Now let me hear you say. כל הרעיון הזה בכלל נבע ממה שאבא עובר, מה שאמא עוברת. ראיתי אותם קצת מדוכדכים בזמן האחרון, אמרתי, אני חייב להרים את הכפפה, לעשות איזה משהו. חבר'ה, עברנו תקופות יותר קשות, נעבור גם את זה. אבא, משפחה זה הכל ביחד. אתה פושט רגל, לנו כואב את הרגל. כמה משברים עברנו, אמא. את זוכרת, ישנו כל האחים על מיטה אחת במבשרת? חדר וחצי היינו כולם, מה? אני החייל היחיד הגיש תש 5 מיליון שקל חובות. אני לא אשכח את זה בחיים, אני בא לצבא. יוני, תגיד לי מה עשית. בוזגלוס, עונה חדשה, שני עד רביעי ב-9, ב-YES קומדי וב-YES VOD.